עד לא מזמן הייתה המשלחת השנתית של צה"ל לפולין ומזרח אירופה. כשמה, עדים במדים. אחת המשלחות הבאמת מרגשות, עוצמתיות ביותר, במהלכן למבקרים קצינים וחיילים מצבאה של מדינת היהודים, מדינת ישראל, במחנות ההשמדה, וביקרו גם בנקודות ציון חשובות בהיסטוריה של העם היהודי. עדים במדים, אבל מה קרה למדים? ליטל שמש, לילה טוב לך. לילה טוב, אמיר. בדיוק, זאת בדיוק השאלה. הסיפור שאנחנו מביאים היום לערוץ 20, אותה משלחת של צהל, כמו שאמרת, המרגשת ביותר, העוצמתית ביותר, משלחת שאליה נשלחים אנשי צבא, אנשי מילואים, ביחד עם ניצולי שואה, לסייר במחנות השמדה, לסייר בפולין, לדבר בעצם על המהות של משואה לתקומה, תקומת העם היהודי בארץ ישראל. אנחנו מתבשרים בעצם שהקצינים מהמשלחת האחרונה, נאמרים על ידי צהל לא ללבוש מדים בחלקים רבים לאורך המשלחת, במקומות שונים, בטקסים שונים, שאפשר לראות את התמונות נערכים לחלוטין על בגדים אזרחים. זו משלחת צבאית שבה כל הקצינים והחיילים שכאן מופיעים בעצם בבגדים אזרחיים. בדיוק, אמיר, ואת האנדרטה שאנחנו יכולים לראות עכשיו בתמונה, אנדרטת רפופורט, אנדרטה שנמצאת בלב גטו ורשה, אנדרטה החשובה ביותר אולי למרד גטו ורשה, נערכת מדי שנה, נערך שם טקס צבאי רשמי עם דגלים, עם מדים, ואותם קצינים וחיילים נאמרים בעצם, תלכו על אזרחי מסיבות ביטחוניות. עכשיו, המדים, צריך להבין, זה בעצם כל העוצמה של הדבר הזה, שהנה אנחנו חוזרים לכאן חיילים יהודים אל אותו מקום בו קרה הדבר הנורא הזה לעם היהודי. המדים הם העוצמה למעשה. בדיוק, יכולים לצעוד כאן בגאווה, ואומר לי אותו קצין שחוזר מהמשלחת האחרונה, איך אני אמור להרגיש 75 שנה אחרי השואה, להתהלך כאן ולהרגיש שאני לא יכול ללכת בטוח כיהודי על אדמת פולין, לא יכול ללבוש מדים, באמת מרגיש בושה מאוד גדולה. וחשוב לציין שלאורך כל השנים אותם המשלחות היו לאורך כל המשלחת עם מדים. צריכה להישאר כאן, השאלה, אמיר, האם ערעור היחסים בין ממשלת פולין לישראל, כן. על רקע החוק הפולני... הנה, אגב, ניטל, תמונות שאת מביאה לנו, זה ממש באותו מקום, נכון? זה בעצם אותה אנדרטה, אנחנו רואים את ההבדל בין משלחת שהייתה שם כשהיא עם מדים, לבין אותה משלחת, משלחת אחרת צבאית של קצינים וחיילים. משלחת אחרונה, טקס בבגדים, רשמי צבאי שנערך שם במשלחת הזאת, אומר. כן, טוב, בואו תעלו לנו בבקשה את תגובת דובר צהל, שם אומרים שלא חל שינוי בנוהלי ההבטחה בזמן האחרון, לאורך כל ימי המשלחת החיילים והקצינים המשתתפים בה נעים במדים, למעט ימים בהם נערכים סיורים בערים מרכזיות, וזאת מטעמי ההבטחה, ככה תגובה של דובר צהל. כן. עכשיו שווה בנפשך, בתור קצין, שאומרים לך, רק בתוך מחנה השמדה אתה יכול ללכת עם סממנים יהודים, כמה סיבולי. תודה רבה לך על הסיפור הזה. תודה. לילה טוב.